נציב יום להחזרת כל החטופים בריאים ושלמים, ובעיקר משפחת ביבס, האם ושני התינוקות, אמן. אמן. אני הייתי במצרים, פרק י"ב. מכת הצפרדעים נראתה למצרים כאילו היא מאחריהם. איש לא הפנים את המסר. עניין אחר ריתק את המחשבות, הרבה יותר. קרב ובא מועד נחשף, יום א' בתשרי, יום הולדת פרעה. מאורע שמן הראוי לחגוג אותו ברוב פאר והדר. הכנות קדחתניות נכנסו להילוך מהיר, כמרים נפוחי חזה התרוצצו כאחוזי תזזית, מנצחים על הכנת טקסים אוויליים לכבוד אליליהם המשונים וחסרי הפשר. פקידי המלך שיגרו הוראות ופקודות רצו ושוב. העבדים התנשפו ביזע, רצים נשלחו בדחיפות לרחבי הממלכה לזמן את רבי האומנים אל הדגל. רחובות הקריה הושתו ברוב פאר, כל פינה זעקה עושר אגדי. קירות העיר עטו מרבדי משי, ציורי, עטורי, עיתון מצרי משובח. מרקעי זהב אופיר השתלבו בזהב פרוואים משובצים אבני חן נדירות. היום המיוחל הגיע. ארמון המלוכה התעורר לכל נגינת צלצלי כינור ונבל ערבים. המלך עטוי בגדי שנים מרהיבים, כמה הבגד שלו כמו חולצת טישרט. הבגד היה משנים מרהיב, מתנוצץ בשיבוצי יהלומים, עטור בכתרו המלכותי על שני ראשי נחש המתנוססים. התיישב על הכיסא זחוח. למרגלותיו הסבו כל גדולי המלכות, קוראים לפניו ברך בחנפנות מקצועית. המעמד הקרין אווירה חגיגית, מיסטית אווילית. ההמונים בחוץ גדשו את הרחובות הציוריים, בציפייה נרגשת לרגע בו יתנו החצוצרות את אות תחילת החגיגות. כמו ביום העצמות. להפתעתם, בטרם הרחימו המחצצרים, פילחו את חלל האוויר כעוד שופר רמות. המצרים הטו את ראשם בתימהון גובר. מי מעז להרעיש את רחובות הבריה ביום כה חגיגי? בירור קצר העלה שהקולות יצאו ממשכנות היהודים. איש לא הבין את פשר הדבר. האם היהודים חוגגים גם את יום הולדת מלכנו? תמהו. לא עולה על הדעת, השיבו מביני דבר. אין יום הולדת מלכנו הוא הודעה לאלילים, דבר שהיהודים סולדים ממנו ומגחכים עליו בלגלוג רב. שמעתי שיש ליהודים יום בשנה שעליהם לתקוע בשופר. התנדב מאן דהוא להסביר. עיניהם ננעצו לעבר שכונת היהודים, מקווים בקריאות רמז כלשהו שיסייע לפענח את התעלומה. איש נורא הוד הופיע בקצה הרחוב, צעדיו תופפים אל הכיכר המרכזית. בני אספים לא יכלו להעתיק עיניהם הדמות ההירואית שהתגלתה פתאום. זהו אהרון, החששו ביראת כבוד, אחיו של מוניוס, ונביא כמוהו, הוסיפו המבינים. אהרון התייצב בכיכר העיר, המוני מצרים התגודדו סביבו, משלחים בו מבטי הערצה מהולים בספקנות. לא שט ליבו עליהם, כל ישותו נתונה לקיום מצוות בראו, פניו הקדושות העירו באור יקרות. ואז לעיני אלפי המצרים הניף את מטהו והיכה בעפר. לפתע יבשה הארץ, לחלוחית האדמה חרבה. הקרקעות הבוציות מדושנות המים הפכו למעין חרסית צחיחה.
נראה היה כאילו אש יוקדת מלחכת את בטן האדמה מבפנים ומעדה ממנה כל טיפה. גם מעט העשב הירוק שהצליח לבצבץ לאחר מכת הדם כמל והצהיב. המצרים המופתעים טרם הספיקו לעכל את מראה עיניהם. לפתע פתאום, ללא סיבה טבעית, הפכו אלפי גרגירי אדמה לכינים רוחשות חיים, מבצבצות בהמוניהם מבטן האדמה. כל גרגיר עפר הפך לכינה קטנה אשר גדלה ותפחה במהירות לגודל מרשים של ביצת תרנגול או של אבז. המחזה היה מהמם ומפתיע. המצרים לא ידעו את נפשם. מבוהלים רצו לביתו של המכשף הדגול עבדול כרים, אולי יוכל להושיע בכישופיו הרבים. נוכח הדלת הסגורה נעמדו בדממה מהוססת, חוששים להעיר אותו מהשינה, ונשלח בהם בזעמו לחש שירדים אותם לנצח. עבדול כרים אמנם עדיין שכב במיטה מחורבל במצעים העיקריים, מנסה למצוץ כורטוב שינה, אבל כל רחש מוזר העיר אותו, זועם, מתרומם מרבצו. מנסה לאתר את מקור הרעש, כדי להפליא בו את חמתו. לא צריך להתאמץ הרבה, מזווית עינו קלט אותם. הם נשרו מהתקרה של הבית, מין שרצים משונים בעלי 6 רגליים, מהלכים באיטיות מאיימת, קרבים אליו בצעדים חרישיים, מקיפים את כל גופו מסביב, כאילו מתאמות התקפה משולבת. עבדול כרים הביט בהם באימה, לא קלט מהיכן הגיעו היצורים המוזרים האלה, הנראים ככינים ענקיות שנשרו מן התקרה ללא הרף. הפחד שיתק אותו. זה עוד כישוף של מוניוס. די! די, כבר אי אפשר לסבול יותר, לא מספיק 2 מכות הנוראות ההן. עבדול כרים התחיל לבכות. אולי זה הזכיר לו כמה בכו היהודים מרשעותו עת שציווה אותם לנקות את כל הרחובות שסביב ביתו. סתם כך, רק כדי שיסבלו. ובעוד הם מתאמצים בשארית כוחותיהם לפנות כל גרגר חול, היה עומד מולם וצוחק בהנאה שטנית. אבל כעת שיתק אותו הפחד. הכינים קרבו אליו בצעדים, זוחלים אט-אט, והחלו לעלות לו על הבגדים. חסר ישע, הביט בהם, ואז קפץ מהמיטה בחרדה, לא מהעקיצות האכזריות של הכינים, אלא לפתע הבין שטיח שהחזיק את האבנים הענקיות של תקרת ביתו היפה, כל הטיח הזה הפך באופן מוזר לכינים שנשרו משם, ואם כן, אוי, מה עומד לקרות? התקרה תקרוס. אחוז אימה זינק מהמיטה ויצא לרחוב מתבונן בביתו היפה, שבנו לו עבדים היהודים ביזע רב, קורס מול עיניו בקול רעש גדול, לאחר שהטיח המחזיק אותו נעלם בדמות כינים ענקיות. מבוהל נפנה להתבונן סביבו. הרחוב הציורי שהפיז עד כה זהרורי חמה בגוונים פסטורליים המשתברים באבני חן לאלפי ניצוצות מרהיבים בשלל צבעים, הפך שחור קודר ומאיים. המחזה היה מהמם ומפחיד כאחד. הרחבה דממה לחלוטין. אלפי אנשים שגדשו אותה עד לפני זמן קצר נסו לבתים בצרחות אימה. ועבדול כרים נשאר בודד נבוך. צלצול הגונג שהדהד הזכיר כי בעצם הוא אמור להשתתף בחגיגות בארמון, ואוי לו אם יאחר. אחוז חרדה פתח בריצה מטורפת. אך הריצה הייתה מוזרה מאוד, הרגליים שקעו למלוא אורכם בתוך ים אינסופי של כינים רוחשות שמתפוצצות מכל נפץ מבחיל מתחת מגפיו ומבוסס בתוכם בעומק של 2 אמות. מחשבה איומה חלפה במוחו,
רק שמלכנו נמוך הקומה לא יצא החוצה, כי אז נצטרך לגייס עמודאים מיוחדים לשלוטו מקרקעית האדמה, כי גודש הכינים הרב יכסה את קומתו הננסית. עבדו להתנהל בכבדות, תוך שהוא מנסה בדרך הילוכו לנתק קינה מסוג ביוקי בילי, שנצמדה בכוח לאוזן הימנית. באוזן השמאלית התמקמו קיני ספיפין ונפחדרין, אבני החצץ הרבות שנחלצו ממעטפת החול הטבעית שעטתה אותם, שקעו לקרקעית האדמה מתחת לגודש הקינים, והפכו למעין מרבד נוקשה בעל שיניים מקורזלות, שקרעו את סוליות נעלה והסבו לו כאבים חזקים. גם מסע השרצים הכבד של כ13 קילו, זה רק הקינים הפרטיות שלו, שנטפלו לגבו ולא הרפו ממנו, העיקו עליו מאוד והקשו על תנועתו. בניגוד לסרבולו של תרפם, הם עצמם היו מלאות חדוות חיים, שוקקות פעילות. הם עטו כבמין מעטפת איומה את גופו הדאוב הנשוב. רוחשים על בשרו הלוך ושוב במרץ בלתי נדלה, סותרים ברגליהם החזקות על פניו, והולמים בגופו בחבטות עזות. הם גם לא החמיצו שום הזדמנות לנעוץ בו את המלתעות החדות, ולנגוס בכל פה בבשרו הדבוי, למצוץ ללא רחם לשד דמו. תוך כדי נשיכות בלתי פוסקות, חדרו פנימה לתוך עורו ובשרו כמו זריקת התעורית, והכאבים העזים דמו לפגיעת חץ בגוף דואב. עבדול כרים נשך שפתיו בזעם עצור, והכריע עצמו להתקדם. למרות מזג האוויר הקריר של ראשית הסתיו, החל המאמץ הגופני לתת אותותיו. נטפי זעם כבדים בצבצו מתוך עורו וחישקל, הפכו לחמען, לחילי מים דקיקים רוויי מלח גוף, הזורמים במורד גופו, חודרים לתוך בשרו, השסוע מהנשיכות, ומסבים לו כאב של שריפת מלח בתוך הפצעים הרבים. עבדול התכנס בתוך יגונו מהרהר כמחפש מוצא מהסבך המרגיז. אוי! זעק כאילו מדבר לקינים, מדוע אתם נטפלות אליי? כל כך השתדלתי תמיד שתהיו מנת חלקם של היהודים. בעודו מתמרמר על חוסר הצדק של הקינים וכפיות טובתם, שהוא נתן את היהודים קורבן לטובתם. שמע כל זמזום, ניסה באוויר. בחרדה נשא עיניו לקול המרגיז. מה זה הפעם? לא מספיק לי כל הצער הזה, מה מוסיפים לי כעת? בחיש קל גילה פשר הדבר, ואכן היה לו ממה לחרד. להקת יתושים עוקצניות שאיתה לעברו במטס מזמזם ומצמרר, שבו לבדו כבר היה די להטריף את הנפש. הם התמקדו מעליו, מסתחררים כמערבולת מטורפת, במחול טירוף, חגים מעל ראשו, ותרים בעיניהם המרושעות, מקום פנוי בבשרו. ללא הבחנה, האם זה בשר עיניים או חורי האוזן, נוחתים ביעף מהיר, מוצצים בהנאה את לשד דמו. עבדו הביט סביבו במבטי ייאוש, הוא לא בודד במערכה סביבו. עוד מצרים בישי מזל, שאיבו להם בסכלותם לטייל בשעת קשה זו. עיניהם הדומעות הביעו כאב וצער לא יתואר. היו אלה אותם העיניים שבעבר הלא רחוק התענגו לחזות בעבדיהם היהודים הנאנקים מסבל היצורים האלו, מבלי שניתנה להם יכולת כלשהי אפילו להתגרד, וכל שכן לא להתרחץ ולהתנקות. רעש הרחוב הרגיל הסואן תמיד מכל שקשוק המרכבות וצהלות סוסים, התחלף בהלילות אנשים בטף המצטרפים בכמין חזיון תעתועים לזעקות השבר הנישאות של בעלי החיים למיניהם,
הצווחים וגועים ללא הרף מכאב הנשיכות החדות. לא מעט מצרים צנחו באפיסת כוחות ובחידלון מוות, הישר אל התופת המחונמת הרוחשת בין רגליהם. נעלמים לתוך תהום הנשייה, והופכים למאכל ערב לאותן ניצורים, שבעבר הרחוק, בעבר הלא רחוק, דאגו בשקידה כי יהיו מנת חלקם של עבדיהם היהודים. גבוה מבלי לצרמוניה הרמה הזו התנסו צרחות שבר של אמהות מצריות. מכת הכינים תפסה אותן בעודן ברחוב החזות בחיקן עוללים רכים, מצביעות על היהודים שנקרו לפניהם, נקרו באקראי לפניהם, כי הללו נקרו מיד על פי המלבושים וצבע עורם הבהיר יחסית למצרים שחורי העור, ומחדירות באוזני בין טיפוחיהם רגשי התנשאות וגאווה מפני יהודים אליהם על הצורך לענותם בכל מיני עינויים. הכינים שהציפו פתאום את העיר פשטו עליהן, על הנשים בנשיכות חדות. עביטת הכאב הפתאומית גרמה להלם ובהלה, ותנועת כאב אינסטינקטיבית רופפה בילדים. הייתה זאת תזכורת ברורה רק למי שרצה לזכור איך הם בלשו באכזריות אחר בנות ישראל המעוברות, במטרה מרושעת להסגיר אותן לחוליות החיסול המצריות לקחת את הילדים ליאור. מחמת אימתן נאלצו היהודיות להרחיק אל השדות, ללדת בין מסתרי עצי התפוח ולהימלט מן המקום בטרם יתפסו, כשהן משאירות שישיות של עוללים חסרי ישע מוטלים על הארץ, כמו הפקר לזוחלי אדמה, מתוך תקווה כי הרמסים וחיות השדה יהיו רחמנים יותר מהמצריות האלה חסרות הלב. בדרך נס הגיעו לפה של כל תינוק 2 חלוקי אבנים מזילות חלב ודבש. המשטרה המצרית לא שקטה, בכוחות מתוגברים הקיפו את השדה ללקוט עוללים חסרי ישע כדי להשליכם למימי אור השוצפים. תמוהה הייתה עובדה כי התינוקות שעד לפני שעה קלה השמיעו קולות המיה ברורים נעלמו, כלא היו, התאדו. מבט בולש חשף את התעלומה, בלב השדה נוצרו תלוליות אדמה תחופה, והמסקנה הייתה ברורה. כלי חשיפה הובאו במהרה, וגם מחרשות חדות לה שפילחו את האדמה לעומק לא העלו דבר. התינוקות העמיקו לחדור לבטן האדמה על מנת לצאת משם אחר הסתלקות הבולשים ולשוב לבתי אבותיהם בגדלותם, שיגדלו. אך לא ישכח עבדול כרים ישית ליבו לענייני מוסר וחשבון נפש, בפרט בעת הזו בה הוא עסוק בשמירת גופו. עליו להיזהר, לא לעבור ליד מבנים נמוכים, כי נבנו על יסודות קלים בעומק 100 או 200, סכנת מפולת 4 מכל קיר. ממש עזה. תפיסת מחסנים, בתים קטנים, וגדרות אבן, הפכו לדבר שבשגרה בימים טרופים אלה, שכן כל אדמת התמך נעלמה לה בדמות קינים מרחשות. אפשר להציע על צה"ל, זה מאוד חסכוני, לאמץ קינים כאלה, ושהם ישולחו בעזה, ויפוררו את כל הבתים. לא צריך טילים, חבל, עולה הרבה כסף. וגם שיתגרדו קצת. עבדול התעלם מהכל, והמשיך בדרך החתחתים המשונה הזאת, מייחל בכל ליבו שלא ימעד, ולא יטבע בתוך אוקיינוס הקינים השורץ מתחתיו. הביט סביבו, הרחוב השחיר מקינים, טיפסו על קירות הבתים ועל העצים, לא הייתה נקודה פנויה מהם. בתים רבים קרסו, במיוחד בתי העשירים העשויים אבן, שנתמכו ביסודות החפורים עמוק בקרקע.
האדמה שהפכה לכינים לא יכלה להחזיק את הבית, הוא קרס על יושביו. והבית היפה נותרו הריסות, עדות אילמת לעונש של בעל בית גאה שרדה בעבדים היהודים כדי לבנותו. עיני עבד אל כרים קלטו תכונה מוזרה בקצה הרחוב. מחזה מדהים, לאורך קיר הבית הגדול נעמדו מספר בהמות בשורה עורפית, כאילו מתוך פקודה חיככו את גופם לאורך הקיר בניסיון להקל מעט את הגירוש לכינים שצורם בבשרם. משקלן של מאות הטונות שלחצו על קיר הבית עשה את שלו, ולא עבר זמן עד שהבית התמוטט בקול רעש עצום. שדות התבואה הרבים המעובדים להפליא שינו מראיהם. האדמה התחוחה נעלמה לה בדמות קינים מהלכות, מותירים שורשי צמחים חשופים לחום השמש הקופחת, הגורמת במישרין ייבוש תנובת השדה ללא עת. ממגורות התבואה הענקיות לא שרדו אף את המכה, ונפגעו קשות מאותן שרצים שנגסו בהן. המצרים הלכו כמשוגעים, מנסים ללא הצלחה לנתק מהם את הקינים הנוגסות בבשרם בכל פה. כל ניתוק כזה הותיר אחריו גומה של פצע פעור שזב דם. בתקווה רבה רצו ליאור, שם במים ודאי ימותו הקינים, וינשרו מעצמם מעל בשרנו. כך חשוב. היאור התמלא בהמוני מצרים צווחים מכאב ומבקשים את עזרתו של האליל להסיר את המפלצות הדבוקות הגופה. אבל בתוך הנהר נכון עליהם הפתעה רבתי. המים עצמם שרצו להכות קינים שסחו במי הנילוס הישן לעברם. קינים אמפיביות. בהגיעו לארמון הוכנס עבדול פנימה מיד, ציפה לפחות שבמתחם הארמון המרוצף במצופי שיש יהיה נקי מקינים, אבל שוב הוא התבדה. קירות הארמון היפים נראו מבהילים, השחור התנועע ושלט בכל. כנראה שהקינים חודרות פנימה מבחוץ. גם הכיסא המלכותי המצופה בשחור, ונע וזז כל הזמן, מהפעילות של הקינים. פרעה כבר ישב עם החרטומים הרבים, שמנסים ללא הצלחה יתרה להתעלם מהקינים הרבות המטפסות עליהם. הוא הביט בעבדול במבט מעורר. קרב הנה, הרי מגדולי המחשבים אתה, הראינה גם הפעם את יכולתך בכישוף, ותברא כמה קינים. גם ראשי מחשבי מצרים, יונוס ויומברוס הגדולים, בניו של בלעם, יהיו איתך. עמדו ותוכיחו לעולם כולו, כי יכולת המחשבים אינה נופלת מזו של משה. עבדול נרתע. חוק פשוט הידוע לכל מחשב קובע כי אי אפשר לחשב בריאה קטנה כזו, וגם להוציא אותה מהאדמה ולהפוך אותה לענקית כגודל של ביצה. מבט קל בפני פרעה הבהיר לעבדול שהוא חייב לנסות. כבוד הממלכה מונח על המאזניים. עבדול כרים קם על עומדו ומשתדל להתייצב על רגליו, להתעלם מאלפי הקינים הרוחשות מתחתיו ועל כל גופו, ונוגסות בו ללא רחם. הוא גייס את כל הכישרונות המאגיים ואת הידע הרב שצבר במכמני הכישוף, אך הדבר לא עלה בידו. כישוף אינו יכול ליצור קינים בשום אופן. גם הניסיונות להשתמש בשדים לא צלחו. השדים אינם שליטים על בריות קטנות. אחר שהתייאש הרים ידיו כאות לחוסר ניסיון, לחוסר אונים, אי אפשר לחשב קינים קבע. פרעה קצף, אז מדוע משה כן הצליח? חרטומים הביטו זה בזה בחשש. פרעה דרש תשובה. אי אפשר להתחמק. אדוננו המלך אמרו במחילת אות מלכותו, המסקנה היא בלתי נמנעת.
מה הכוונה הוא אומר? עד היום סברנו כמו עוד מעלתו שכל מעשיו של משה אינם כישופים מוצלחים. אך היום ראינו שהוא עשה דברים שהם למעלה מכל כישוף. שכן בכל ספרי המחשבים הגדולים שהיו מאז ומעולם מבואר ברורות, אי אפשר לחשב כנים. גם הניסיון הרב שלנו מורה כן. ניסינו לא פעם לבטל את התיאוריה הזו, אך כל ניסוי הוכיח שוב ושוב שהדברים מוצקים מאוד ולא ניתן לשנות. פרעה הביט בהם בזעם. ובכן, לא נותר לנו אלא לומר למלך שדעתנו המקצועית מובילה למסקנה אחת ברורה כשמש. שקט מתוח השתרר באוויר. חרטומים נשמו נשימה ארוכה, חוששים להוציא מפיהם את המילים, אך מבטו הקשוח של פרעה אילץ אותם להביע מסקנתם. בסוף הם פלטו בפה מלא, יש אלוהים. הדהמה נפלה בהיכל המלכות. הנוכחים הביטו זה אל זה בהשתאות. הקביעה הזו מראשי החרטומים היה להם סתירת לחי לכל תיאוריית הדת השלטת במצרים דורות רבים. פרעה הביט בהם בבוז. לאפיקורוס הזה הייתה מסקנה שונה לחלוטין. כנראה שמשה ואהרון מבינים בכישוף יותר מכם ומהמורים שלכם גם יחד. עבדול כרים חזר לביתו שהיה חרב בראש מורד, צדקת משה הוכחה, פרעה נאחז בטענות של הבל, הוא יודע בבירור שהדבר לא ייתכן על ידי כישוף, אצבע אלוהימי. ליד חורבות ביתו ההרוס למחצה עמדו אהוליאב ובצלאל, מביטים בו בעניין. לכו הביתה, אמר. כל מה שאילצנו אתכם לבנות נהרס על ידי אלוהיכם. אין טעם להשתעבד בכם יותר. ובאמת בראש השנה בטלה עבודה מאבותינו במצרים. כך, דווקא ביום הולדת של פרעה, הזמן שמזלו של האדם עולה וגובר ביום ההולדת, נאלץ פרעה לראות את מיליוני העבדים משתחררים מעולו בכל רחבי הממלכה. אצבע אלוהימי. זהו. אין מה לעשות. ואנחנו נפנה אחר הצהריים למכת ערים, לסיור של הבוקר המסורתי של פרעה, שמתקיים כל בוקר, לדבר עם האלוהים השני, בתוך המים. אלא הפעם הוא הקדים לצאת, באופן מפתיע. איי, איי, איי. איי, איי, איי. ועדיין הכינים היו עליו, כן? נדבר איתו עד הצהריים. הרי אני מכוון לקיים מצוות. חכמים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא כל ישראל. לפי